אז קודם כל הצעד הזה הוא באמת מבורך, ואני חושבת שהוא משמעותי מאוד לתושבי מפרץ חיפה וממלא בתקווה, כי עצם ההחלטה של המועצה הארצית שמורכבת מנציגים מהאקדמיה ומהממשלה ומהשלטון המקומי ומהציבור ומארגוני הסביבה, וכולם הצביעו פה אחד לאשר את התוכנית להגשה לממשלה, יש כאן אמירה שהיא דרמטית, היא דרמטית לכל מי שחי כאן באזור, ואני אפילו אגיד לכל תושב במדינת ישראל. עכשיו, יש עוד דרך ארוכה ועוד הרבה כוכבים צריכים להסתדר בשמיים בשביל שאנחנו נראה כאן מפרץ חדש ונקי. ראשית, מה שצריך זה להכין את משק האנרגיה לקראת המהלך הזה, שזה אומר שאם אנחנו סוגרים כאן בית זיקוק בלב מטרופולין, צריך יהיה להקים נמל דלקים חדש, לייבא תזקיקים שמחוז צפון כאן צורך, תזקיקים מסוגים של דלקים שונים, צריך לייבא חומר שנקרא ביטומן שמשמש לסלילת כבישים, צריך לייצר אחסון, אתרי אחסון גם לדלקים וגם לגז בישול, לגז פחממני מעובה, מה שנקרא גפ"מ. אז את כל הצעדים האלה חייבים לעשות עוד לפני סגירת בתי הזיקוק, ולפי לוחות הזמנים שעליהם מצהיר ראש המועצה הלאומית לכלכלה אבי שמחון, פרופסור אבי שמחון, מדובר על שנת 2029 שאנחנו נראה שכבר המתקנים כאן במפרץ חיפה סגורים. אז מבחינת הכנות, השלב הבא אחרי שהמועצה הארצית לתכנון ובנייה אישרה את תמ"א 75 פה במפרץ חיפה, היא תוגש לאישור הממשלה, אבל במקביל צריך לאשר עוד תוכניות, תמ"א 75 לאנרגיה ותמ"א 75 לניהול נגר. שתי הסוגיות האלה חייבות לקבל פתרון אם אנחנו רוצים להפוך את לב המטרופולין לסביבה עירונית, כי היום לב המטרופולין הוא גם מקור לאספקת אנרגיה למשק הישראלי, והוא גם פשט הצפה של כל אגן הקישון, ולכן שתי תוכניות המתאר האלה חייבות להיות מאושרות במקביל לתוכנית שאושרה במועצה הארצית השבוע. אחרי שהממשלה תאשר את התוכניות האלה, אנחנו נמשיך לראות את משק האנרגיה נערך. אני אגיד שכבר בממשלה הנוכחית אנחנו רואים שהועברו תקציבים של מאות מיליונים להוצאת מכרזים להכנת משק האנרגיה לסגירת בזן, ואנחנו נמשיך לראות את זה שנה אחר שנה. אנחנו תושבי מפרץ חיפה, איגוד ערים, הרשויות המקומיות, אנחנו נמשיך ונלחץ על כך שכל תקציב של כל ממשלה בממשלות הבאות ובממשלה הנוכחית יהיו בו סעיפים שיתקצבו את התוכנית הזו. צריך להבין שקופת המדינה תרוויח הרבה מאוד מלבנות כאן מעל 100,000 יחידות דיור, אבל המימון הזה יגיע רק אחרי שיושקעו כאן השקעות אדירות, השקעות שכוללות גם את פיצוי בתי הזיקוק, הבעלים של בתי הזיקוק, גם ניקוי קרקעות, שזאת סוגיה שנותנים עליה את הדעת במשרדי הממשלה, במשרד להגנת הסביבה, באיגוד ערים, ומתקצבים אותה בהתאם לדרישות של הזיהום שיש פה ובודקים פה, ועוד כל מיני סוגיות של כמו שמניתי של אחסון משק האנרגיה. האזור הזה יפותח מבחינת יחידות דיור אך ורק אחרי שתיסגר כאן התעשייה הפטרוכימית, לא רגע לפני. לא יתחילו לבנות כאן יחידות דיור מסביב ובשדות החקלאים שמקיפים את בזן לפני שנסגרת כאן לחלוטין הפעילות של זיקוק הדלקים בלב המטרופולין. מנגד, יכול להיות שאנחנו נראה אזורים מסוימים שהם כרגע יעברו לאחסון לוגיסטי, אחסון לוגיסטי שהוא אפשרי בתנאים של חומרים מסוכנים ואיכות אוויר לא טובה סביב המתחם, אבל יחידות דיור או מבנים שהם רגישים ציבורית לא ייבנו כאן. זאת אומרת, בשנים הקרובות אנחנו נראה את משק האנרגיה נערך, אנחנו נראה פתרונות לנגר, גם במעלה וגם במורד, לאיגום מי נגר בשביל למנוע הצפות באזור הזה, ואנחנו נתחיל לראות שטחים שמשווקים לצרכים של לוגיסטיקה או תעסוקה שהיא תעסוקה נקייה או תעשייה קלה ונקייה, ורק אחרי סגירת, גם הכנת משק האנרגיה והכנה של מקום מחסון לתזקיקים ותשתיות ליבוא של תזקיקים, אנחנו נראה שמתחילים לבנות כאן יחידות דיור במרחב הזה.
עכשיו, מבחינת חומרים מסוכנים והמצב היום לעומת המצב שיהיה אחרי סגירת בזן, זה נכון שאנחנו כאן במרחב שלנו יבנו גם אתר אחסון לתזקיקים, לדלקים פוסיליים, ופנינו כמובן לאנרגיות מתחדשות כמו שאנחנו רואים בכל העולם, אבל ייקח זמן עד שאנחנו נגיע ל-100% אנרגיות מתחדשות. ככה שההנחה היא שאנחנו נמשיך להשתמש בדלקים פוסיליים, ויבנה כאן באזור אתר לאחסון דלקים פוסיליים, אבל זה אתר שנראה אחרת לגמרי ממה שאנחנו מכירים כאן בנוף שלנו במפרץ חיפה. מדובר באתר תת-קרקעי, אני אישית ביקרתי באתר כזה באיזשהו מקום בארץ ומתחת לאדמה. אלה לא מייחלים שמונחים על הקרקע ומזהמים את הקרקע, אלא צינורות שמנים שתלויים באוויר, יש המון חיישנים מסביב, אין בכלל פלטות, ממש אפס פלטות, לא לאוויר, לא לקרקע, לא למי תאום. אני אישית יכולה להגיד שאני לא חוששת שאני וביתי וילדיי נהיה מעל אתר אחסון תזקיקים כזה, ואני חושבת שזה שיפור אדיר לעומת המצב שיש היום, בטח ובטח בקריית חיים, שיש שם חווה ישנה ומזהמת ויש ממנה דליפות, ואנחנו כל הזמן מסתובבים שם, ובכל האמצעים שיש לנו אנחנו מאתרים דליפות ואנחנו דואגים שהם יטופלו, ובטח ובטח לא פעילות הזיקוק שיש במתחם בזן. מבחינת הכמויות שנדרשות לאחסון כאן במחוז שלנו הם 550 אלף טון של דלקים. עכשיו חשוב להבין שרק במתחם בזן יש מעל מיליון טון של דלקים שמאוחסנים. אז סגירה של מתחם בזן ושל חוות הדלקים פה באזור אל מול בנייה של אתר אחסון תת-קרקעי של 550 אלף, זה אומר הקטנה של לפחות פי שלוש מהאחסון שקיים היום במפרץ חיפה של דלקים. עכשיו גם מבחינת הפעילות הנמלית המצב השתפר, כי היום אנחנו מייבאים נפט גולמי ללב מפרץ חיפה ומייצאים בערך מחצית מהתזקיקים שמזקקים פה בבית הזיקוק. אז היום אנחנו בעצם סופגים את המחיר גם של יבוא של נפט גולמי וגם של ייצוא של תזקיקים. אנחנו מדברים על כך שהמשק יעבור ליבוא של הדלקים שצורכת מדינת ישראל בלבד, ולכאן לצפון זה רק מחוז צפון. אז כשאנחנו בדקנו את תנועת האוניות שתהיה כאן בעקבות הסגירה של בתי הזיקוק, אז גם תנועת האוניות תפחת, גם הכמויות יפחתו, ולא יפחתו רק אצלנו במפרץ חיפה, אלא ישפיעו אפילו על אשקלון, כי הרבה מהנפט הגולמי שמגיע לבזן מגיע באמצעות אוניות נפט שעוגנות בנמל קצא באשקלון, ואז הנפט הזה מוזרם לאורך כל המדינה, לאורך כל רצועת החוף עד לבזן. אז גם באשקלון יהיו פחות אוניות ופחות כמויות של נפט שיגיעו, וכל הדרך בין אשקלון לחיפה תהיה נקייה מדלקים. היום יש צינורות, אנחנו מכירים את האסון שהיה בעברונה עם צינור הנפט של קצא, באמת אחד מהאסונות הטבע הכי חמורים שידע מדינת ישראל. אנחנו הולכים לנקות את כל קו החוף מצינורות נפט ודלק שמובילים היום נפט גולמי למפרץ חיפה ואחר כך דלק חזרה למרכז הארץ. אז אנחנו לא רק פותרים בעיות במפרץ חיפה, אנחנו פותרים גם בעיות בנמלים אחרים בדרום, אנחנו פותרים גם בעיות סביבתיות בכל קו החוף, ובכלל התוכנית הזאת היא פשוט בשורה אמיתית לכל תושבי מדינת ישראל.